שלשול, שלשלתי. אקונה, מטאטי. אקונה, מטאטי. אקוני, מטאטי. אקוני. אתה אוכל כשאתה קם בבוקר את אותם הדברים רק עם סוכר. נעלה. סימבה? תראו, כאן תדע נעלה. תראה. סימבה, אתה רוסי? זה חבר שלי נעלה. רוצה לראות אתכם שניכם. סנטה סאנה, עוד בננה. תראה, זכיתי בנמר, אדוני. אתה בבון, ואני בבון. תראה מה קרה, ארוחת הבוקר. מה אכפת לנו, כבר אמרתי לך, נו. יש פילים חמודים, גן חיות לפילים. מה זה? אל תלך לשם, בסדר? תבטיח שלא תיגע. תסתכל, לא צחצח את שיניך. צחצח. מה? מה הריח הזה? מה אמא שלך עושה שם? מעשנת? סיגריות? כן, תקשיבי, יש... סמבה, שלום. סקר שרף את הטוס. לא, אבא, מה אתה עושה עכשיו? הוא אמר לי שהוא שרף את הטוסט. הוא אמר לי לפני שזרק אותי אל מותי, הוא שרף את הטוסט בטוסטר. לא נכון. הוא שרף את הטוסט, אמרתי לך.